התלמידים המקסימים שלנו בכיתה ו', זהו, הגיע הרגע, ואתם יוצאים לטיול לירושלים, הורים ותלמידים, טיול מדהים. להורים אני מאחלת שתיהנו עם הילדים שלכם, כי זאת חוויה שאחר כך לא חוזרת. אנחנו צועדים למעשה בנקודות שיגרמו לנו לעשות שלום עם עצמנו, שנוכל לעשות שלום עם אחרים. גם ירושלים זה העיר הכי מדהימה בעולם שכולם נמצאים בה, ומה שנשאר זה רק לקבל את כל מה שאנחנו רואים. המונים שמגיעים, כולם תמיד הולכים באותו כיוון, נכנסים אל תוך השער, הולכים כאן על הרחוב הזה. עכשיו זה נראה לכם רחוב רגיל, אבל הרחוב הזה זה אותו רחוב, בדיוק אותם אבנים שהלכו עליהם לפני 2000 שנה. אתם מוציאים את עשרת הדיברות באור שלכם מהמנורה הזו. השיטה היא כל ילד וכל הורה שנמצאים פה. כל אחד אומר תודה, מילה טובה להורה שלידו. עולים במדרגות עם מילים טובות. קדימה, בהצלחה. Thank you.
שיש מוזיקה, אין רע. איפה שיש חיוך, איפה שיש מוזיקה, אין רע. דרככם החדשה, דרך מאתגרת ומלאת חוויות. שתדעו רק אושר, שמחה, הנאה ואהבה בדרך החדשה. המון בריאות והצלחה, אוהבים ומחבקים, מאמינים בכם, צוות המחנכות.